Memefistation, the only vision board app that speaks in memes, sigils, and suspiciously specific minion quotes. Why visualize your future when you can just repost it into existence? You don't need therapy. You need a meme that screams abundance louder. Now featuring our AI meme oracle Linda, who cries real tears when you skip shadow work. Microdose my ego. Now, in gummies, take a bite-sized ego trip. No integration required. Lavender delusions, mushroom miscommunication, and strawberry spiral. Warning, side effects may include main character syndrome and TikTok therapist dependency. בואו נדבר ברור. ראיתם את הקליפים. ראיתם את הציוצים. ראיתם את התירוצים בתחפושת פטריוטית. בימין האמריקאי מתרחשת הופעתיות חדשה, בדיקה כמה קרוב אפשר להגיע לאנטישמיות גלויה, בלי לומר את זה בקול רע מדי לתורמים. ולפעמים, זה כבר נאמר בקול רע מאוד. קבלו את ניק פואנטס. כן, אותו אחד, לייבסטרימר של שוק אפור, שמצליח להפוך פלירטוט עם הערצה להיטלר לקריירה. הפעם הוא לא הסתנן לבמה, הוא הוזמן, קיבל מיקרופון ותאורה, ונאמר לו, ספר לנו מה אתה באמת חושב. שפלטפורמות ימין גדולות מעניקות לו במה מכובדת, זו לא טעות, זו בדיקת דופק, כמה רעל אפשר לארוז מחדש קליטמינים. והתגובה? אמיתית, מבולגנת, ומזיעה את מעמד התורמים. בן שפירו, ממש לא חביב השמאל, ראה את מתן הבמה לפואנטס וקרא לזה נרמון לציזם. זה לא לחש, זו נורה אדומה מעל יער יבש. הוא כינה זאת לא ישר, סוחק, ובגידה בעקרונות שמרניים. אם זה מפתיע אתכם, כנראה לא שמתם לב כמה חלון אוברטון זז בזמן שמתווכחים המילים. בואו נבהיר מה מתועד. לפואנטס יש עבר של דברי שבח להיטלר, של שיח שמקטין את השואה, ושל המנון אתני רעיל. זו לא מחלוקת אינטלקטואלית, זה פלייליסט שנאה ותיק עם פילטרים חדשים וטישרטס למכירה. כשהמארחים המכובדים מתייחסים אליו כאורח מסקרן ולא כסכנה, אתם רואים קו אדום שנמחק בשידור חי. בינתיים, מוסדות שמרניים מסתבכים בעצמם. דקה אחת מקריצים לאנרגיה אנטי-ווק, ודקה אחרי, הודעת התנערות כשהכותרות בוערות. פרשת הריטג, Heritage, היא מקרה מבחן, פרטוט קצר עם הנורמליזציה שהפך לנסיגה כשהצוות התמרד. לא רק ילדים בקבוצות צ'אט, הריקבון מתקרב לחדרי הישיבות. אז האם יש עלייה בשנאת יהודים במפלגה הרפובליקנית? לא, לא כל רפובליקני הוא אנטישמי. כן, יש צמתים במדיה הימנית ובצנרת הנוער שבהם עושים כביסה רטורית לאנטישמיות תחת כותרת אנטי-גלובליזם, זה שינוי כיוון עם השלכות מדיניות. ספק לגבי סיוע חוץ הופך להם שיח על ישראל מתמלא בקונספירציות עתיקות, והאנרגיה החדשה של התנועה מפני מקום משדים ישנים עם מיתוג משודרג. הכרה ציבורי, עדכני ל-2025, הוא משודר לעיניכם. ועכשיו לברמינגהם, בבריטניה מתרחש מחזה אחר, והמחיר לא פחות רציני. ראיתם את הסרטון הוויראלי, קבוצה במסכות חלקי קפוצ'ונים מכריזה יהודים לא מורשים בברמינגהם. לא צריך תואר בתקשורת כדי להבין מה זה עושה ללב יהודי. אבל צריך גם את ההקשר האזרחי. זה לא כל העיר, זה אזור אסטון ומשחק אסטון וילה מול מכבי תל אביב. שם המשטרה והרשויות ניסו למנוע כניסה מאוהדים ישראלים בשם הביטחון. קראתם נכון, במקום להבטיח הגנה, האינסטינקט היה הדרה למען ביטחונם, כך ההגנה הופכת לגירוש כשלעצמה. כששר בכיר צריך לומר בטלוויזיה, אסטון לא תהיה אזור אסור ליהודים, זה אומר שמשהו כבר התקלקל. ואם אתם יהודים בבריטניה, השפה של אין כניסה פוגעת ישירות בתחושת החופש. הבעיה מחמירה כשגרפיקאי רשת מנפחים קליפ אחד לטענת כל העיר, הדיוק חשוב, הביטחון חשוב יותר. שניהם נכונים יחד. הלקח, לא מנצחים אנטישמיות באמצעות השמה קולקטיבית. לא כל מוסלמים נגד יהודים, בדיוק כפי שלא כל יהודים שולטים בעולם. מתמקדים בשחקנים ובמעשים, מי שמסית, מי שמאיים, ואילו מוסדות מאפשרים זאת. קוראים לאכיפה אמיתית, ודורשים שהמדינה לא תנהל שקט באמצעות הדרת יהודים. זו לא מתינות, זה עמוד השדרה של חירות. בחזרה לערב, למה פתאום מתייחסים לפואנטס כאורח כבוד? כי גריפט אוהב גוביטציה.
הוא מביא צפיות ושבט גרויפרים, גרופרס. כי יש מי שמבלבלים פרובוקציה עם אומץ. וכי לאנטישמיות יש תועלת פוליטית. היא קושרת קהל סביב אויב מדומיין ומוכרת חולצות תוך כדי. המודל העסקי הוא האידיאולוגיה. ואל תגידו זה רק אינטרנט, זו צנרת אמיתית. בדיחה פה, קצת שם, אירוניה על היטלר שמסתיימת תמיד כהערצה. היום זה חד, מחר זו הצעת מדיניות. כשהשומרי סף מכריעים שהקלקות חשובות יותר מאופי, הקלפי מחכה בקצה. ובבריטניה, המדינה לא יכולה להציל את ביטחון היהודים למצב רוח הרחוב, עם משחק מסוכן, אוכפים, מגנים ועוצרים את המאיימים, נוד את הקורבנות. כל פעם שמזיזים יהודים מהמרחב הציבורי בשם שמירה, קם תקדים שנוצל שוב. דיוק אחרון, 2 סיפורים, לא אחד. 1. התמרכזות האנטישמיות בחלקים של אקוסיסטם ה-GOP, מלחמה גלויה בין פלגים. 2. הסרטון מברמינגהם, אירוע ממוקד סביב משחק, עם החמרה מסוכנת אם הופכים אותו להכפשה על כל המוסלמים. 1. נלחמים בבירור מוסרי מצד הימין. 2. נלחמים באכיפה, בהגנה ובהימנעות מהכללות. ולמי שצריך ציטוטים ברורים, כשהדמות הזאת זוכה לבמה בזמן שיש לעבר של היטלר היה ממש מגניב, זה אקדח מעשן. כשבן שפירו קורא לזה נרמונציזם, זה שמרן שמציב קו. עד כאן, שני הדברים יחד מסרטים את הגבול של 2025. בחרו צד. ליהודים, אתם לא היסטריים. תדרשו יותר ממי שטוען לייצג אתכם, כולל בעלי ברית שמבקשים תרומות ומלכים את אויביכם. למוסלמים, אל תיתנו לסוכני כאוס לדבר בשמכם. מי שמסית לאלימות, להוקיע. מי שמצהיר על אזור ללא יהודים, לבודד. ולדרוש מהמשטרה לעבוד. למדינה, ברמינגהם איננה וייב, זו עיר תחת אחריותכם. להבטח, ללוות, לעצור. להפסיק לכנות פחדנות ניהול סיכונים. לתקשורת הימנית, אם ברצונכם לבקר את מדיניות ישראל, בסדר. אבל להעניק במה למעריץ היטלר ולקרוא לזה שאלות קשות? זה לא אומץ, זו מסחרה. אנחנו מריחים את זה. המסר האחרון, אנטישמיות היא הקונספירציה העצלנית בעולם עם המחיר הכבד בעולם. היא לא מתחילה במחנות, היא מתחילה ברק שואלים, בבדיחות חדות ובתנאי קיום הנוחות יהודית. היום, במה. מחר, מדיניות. אחרי זה, ההיסטוריה חוזרת. לא ב-2025. לא בברמינגהם. לא בוושינגטון. לא בשום מקום. סוף.